זה אחרי החתונה. ומה עשה לי? איך עושים דבר כזה? איך עושים? בחוץ לארץ היו אומרים יש אנטישמי. עכשיו זה מה זה? מה, לא השאירו פה שום דבר, אה? לא, לא שום, הכל זה, כנראה זה. לא עשו את העצים, שרפו עכשיו העצים מתים בלי מים. הכל, הפך את הכל. הנה יש עוד לימונים, יש שם עוד לימונים בעץ, לא? כמה שנים היית פה? 22 שנה. מאיזה גיל שהיית ילד? ילד, 10-11, שחי נהרג, נחמיה. ההורים שלך קיבלו פה? אחי נהרג בסוף מלחמת 48. וההורים שלך קיבלו פה את השטח? אנחנו באנו, כן, ההורים קיבלנו, באו, נחמיה, באים לצבא, הייתי אותנו. למה התפנינו? ממול בית ספר לשוטרים. הבית הלבן קראו לזה בזמנו. וזה דבר, האנשים לא היו בארץ, לא היו אנשים במדינה, אנשים ברחו, היה פפצצות, היה פגזים. מה גידלת פה? בהתחלה גידלתי חיטה. אה, ואחרי זה עשית משתלה? אחר כך עשיתי פולים, אחר כך עשינו